נשות ואנשי השטח של רואים רחוק הם מרפאות בעיסוק, קלינאיות תקשורת, מטפלות רגשיות, מפקדים, רמדים, מעסיקים, מנהלים, מתנדבים ועוד ועוד. כוורת עמלנית מאחורי הקלעים שלא נחה לרגע ופועלת ללא לאות יום ביומו ולעיתים גם בלילו, ומביאה אותנו להישגים, לצמיחה ולהתפתחות שמאפיינת את משתתפי התוכנית ואת התוכנית. זו ההזדמנות לומר תודה לכל העוסקים במלאכה לדורותיהם. אספנו את ברכתם לסרטון שלפניכם. תודות לצוות הסרטון, לאלעד שטיינמץ וסתיו בחרליה, בוגרי קורס פיינוח ב' וג', וליעל לוסקי שלנו. שמתחילים קורס, הרגע הזה שמסתיים קורס, אנחנו עושים חזרות ואין ציניות ואין להם כוח לטקס, ואז פתאום מגיע טקס והם יורדים במדרגות ואתה רואה את ההתרגשות ואת החיוך שלהם שהם עולים לבמה ומקבלים את התעודה ולוחצים להם יד. הרגע שלראשונה אני עמדתי שם ביום שהם התגייסו, בעצם הם הגיעו על אזרחי, נעלמו לנו לרגע ואז חזרו על מדים. באותה נקודת זמן הסתכלתי גם בעיניים של החיילים וגם בעיניים של המשפחות, של הסבא והסבתא וההורים והאחים, וזה היה כל כך כל כך עוצמתי להבין באותו רגע שזה סוג של חלום שהתגשם, ואני גאה, אני גאה כמפקד, כאדם וכאזרח להיות שותף בתוכנית המדהימה והמטורפת הזאת. בסוף התהליך לראות את השינוי שעברו אותם חניכים, נערים, למרות כל הקשיים והאתגרים, הם לא ויתרו לעצמם. זה משהו שהוא מעורר השראה וזה דבר שנשאר איתי בעצם עד היום. כניסתו של חייל שלי לקבע, הוא משרת בחיל האוויר ועדיין, והוא בעצם הראשון מהתוכנית בחיל שנכנס לשירות קבע. עברנו המון המון קשיים, הרבה לא והרבה גם טריקת דלתות, אבל בסופו של דבר הצלחנו, ובזכות הרצון והתשוקה והתעוזה, בסופו של דבר זה קרה, והלוואי וכך זה ימשיך, ויכנסו עוד אנשים רבים וטובים לקבע, ותודה רבה על התוכנית המדהימה הזאת. זה פעמים היה מרגש אותי לראות איך החיילים בעצם מציגים את המחלקה שלנו, איך הם מדברים בצורה מקצועית על העבודה שהם עושים, וגם הצד השני לראות בעצם את המבקרים שמגיעים, לראות איך הם ממש מתרשמים מהידע ומהמקצועיות של החיילים, וגם מתרשמים מהשילוב בכלל של התוכנית בתוך המסגרת הצבאית. באמת שנכנסתי לצוות עבודה וליווי לפני כ-2 היו כ-20 ומשהו עובדים במספר מוגבל של חברות, והיום, 2 אחרי, במבט לאחור, יש יותר מ-2 עובדים של תוכנית רואים רחוק שמשולבים בהמון חברות, וזה פשוט מרגש לראות את שיתופי הפעולה הרבים וכמה שמעסיקים רק רוצים להעסיק חבר'ה שלנו שהם עושים שם חיל. אז אני מאחלת שהמעגל הזה רק יגדל ויגדל ויגדל, ולא עוד המון המון שיתופי פעולה עם גופים אזרחיים ומעסיקים, ובהצלחה לכולם. רגע מרגש אחד שזכור לי במיוחד היה בטקס הסיום של המחזור הראשון של רואים רחוק. אני הייתי מפקד הקורס ואני זוכר שכשבאתי להעניק את זכת הפיינוח לאחד החניכים, ראיתי את אבא של אותו חניך בקהל פורץ בבכי גדול כזה של התרגשות אמיתית, ואני זוכר שגם לי היה קשה באותו רגע לעצור את הדמעות. בכלל כל המסע הזה היה מלא בחוויות ורגעים מרגשים. אני חושב בעיקר כי הכל היה חדש ולא ידענו באמת למה לצפות ואם הדבר הזה יצליח, אבל בחלוף השנים אני מסתכל על הפרויקט המדהים הזה ואני הכי גאה ושמח שיצא לי לקחת חלק בדבר הזה שמצליח לגעת בחיים של כל כך הרבה אנשים. פגשתי בתוכנית חניכים שליוויתי בבתי ספר שונים, אותם חניכים היו תיכוניסטים, ושוחחנו רבות על תוכנית מופלאה שנקראת רואים רחוק, וממש אמרתי להם שאני אשמח לפגוש אותם יום אחד בתוכנית, וזה הצליח, זה קרה.
כל יום יש פה משהו מרגש במקום הזה. אני אספר באופן אישי ששמעתי על התוכנית הזאת כשעוד הייתה רעיון, אבל אחר כך כשבתכן המדהימה הקימה את המדור, אז החלום להגיע לכאן רק הלך והתגבר. והרגע הכי מרגש בשבילי זה היה ברגע שהבנתי שאני באמת מגיעה לכאן, כי זה היה הגשמה של חלום. ועד היום אני אומרת על זה כל יום תודה, כי אתם בעצם המשפחה השנייה הכי טובה שיכולתי לבקש לעצמי. אז תודה והמון מזל טוב. הייתי בחופשת לידה, ופתאום הייתה לי דפיקה בדלת עם שליח, וקיבלתי מתנה משני בוגרים שליוויתי מתקופת הקורס עד תקופת העבודה, תקופה ממושכת של בערך 4 שנים. וזה מאוד מאוד ריגש אותי. הרגשתי שמעבר לליווי ולמה שאנחנו עושים בתוכנית, יש כאן איזושהי שותפות והתייחסות הדדית משותפת שרגשה אותי מאוד. שהפכתי מחניך לחייל, לעובד, ומעובד הפכתי להיות מאמן בתוכנית. זה היה רגע מאוד מרגש בשבילי. והרגע השני הוא שבמחזור הראשון שלי כמאמן, אחד החניכים שלח לי אס-אמס ממש יום אחרי הטקס שלהם והודה לי על איך שעזרתי ועל כמה שנתתי להם, ופשוט התחושה שנתתי להם ושעשיתי הכל שם ושהם ראו את זה ושהיה להם ממש כיף ומדהים, זה עשה לי ממש את היום. האתגר המשמעותי היה לא לוותר. לא לוותר לעצמי ולא לוותר לחניכים. לפעמים זה הדבר הכי קל והכי נוח לעשות. הדבר הנכון לעשות זה לא לוותר. וזה שווה את זה. כי זה מה שנכון וזה מה שמקדם אותנו בסוף בחיים. אחד האתגרים המשמעותיים שיצא לי לחוות בעבודה ברורים רחוק, זה גבולות המוח הנאו-טיפיקלי שלי. למה אני מתכוונת? וזה בזכותכם, חברים. במפגש שלי עם חיילים וחיילות שלנו, שרואים רחוק, לפעמים נדמה לי שאני יודעת מה אתם צריכים ומה אתם רוצים. הניסיון והגיל והבטק. ואני תמיד מזכירה לעצמי, וזה ממש קשה, וזה האתגר, לעצור, לא להסיק מסקנות, לא להחליט שאני יודעת, ולשאול אתכם, מה אתם צריכים, מה אתם רוצים. והדבר הזה לא פשוט, הוא דורש ממני להגמיש את גבולות המחשבה שלי. אולי אתם מכירים ויודעים על מה אני מדברת. אז נכון שזה אתגר, אבל זה גם ברכה, ואני אוהבת אתכם על זה. אז מזל אתם רואים רחוק. בתור מפקדת ההורים רחוק עמדתי דרכי פיקוד בצורה יצירתית, הורדת משימות בצורה שמתאימה לכל חייל בהתאם ליכולות שלו, ובעצם מתוך כך הבנתי ולמדתי וקיבלתי על עצמי שלא רק שאני צריכה להיות מפקדת על חיילים, אני גם צריכה להיות מפקדת בכמה וריאציות שונות בהתאם לחיילים שלי על מנת לממש את היכולות שלהם בצורה הטובה ביותר למימוש המשימה ולהצלחתה. אני תמיד אומרת את זה, אני לא חושבת שזה דווקא החניכים והחיילים שהכי מושפעים, אני חושבת שלפעמים זה הסביבה, וזה אני. אני קיבלתי הרבה יותר מהחיילים שלי ומהחניכים שלי מאשר מה שאני יכולתי לתת. למדתי הרבה על עצמי, אבל גם על אחרים, וגם על תקשורת, וגם על כל כך הרבה דברים שונים. ואני פשוט מקווה שזה ימשיך להיות מקום שבו אנשים מתפתחים, אנשים מוצאים מקום של שייכות, ואני הרגשתי שייכת. שלפעמים כדי להגשים את המטרות האישיות שלי, אני צריכה להסכים להיות גם ב-win-lose, להסכים גם לוותר קצת לעצמי וקצת לאחרים, להסכים למציאות שלפעמים לא ממש מתכתבת עם מה שהייתי רוצה בכאן ועכשיו, ולהסכים לפגוש דברים חדשים. ברשימת התכונות והמעשים המגדירים אותנו כבני אדם, ישנם בעיניי שניים מובילים. ראיית האחר, שזו מהות התוכנית, וצניעות שלאורה היא מתנהלת. תודה גדולה ממני. בעקבות העבודה עם בוגרי רואים רחוק, הפכתי להיות אימא יותר טובה, מנהלת יותר טובה, וגם אזרחית יותר טובה.
בשבילי זו משפחה. הכרתי חיילים מדהימים וצוות מהמם שלימדו אותי להיות מפקדת טובה יותר, אדם טוב יותר וחכם יותר. זו הזדמנות שניתנה לי שאני מודה לה כל יום, וכמובן התוכנית מלווה אותי לאורך כל החיים שלי, בין אם זה בהמשך הפיקוד שלי בצבא, בין אם זה בהורות שלי. פשוט תוכנית לחיים, אנשים מדהימים, זכות גדולה, ולימדו אותי שאין לי אפשר. מה שעמדתי על עצמי, שכאוטיסט וכחניך יש לי דרך ויכולת להשפיע על אחרים. נמשיך להצטיין ולגדול, שנצליח להוביל תוכניות ומסלולים חדשים למקצועות ותפקידים נוספים בצבא ובעולם העבודה. את רובכם הכרתי לקראת השירות. אתם עם מבט לעתיד ואני עם מבט לאחור. הסיפור של צהל משני הכיוונים, שהוא גם הסיפור של מדינת ישראל, שתהיו יחד עם הסגל ובורכים. שגם בעשור הקרוב תמשיכו לראות את החוזקות והיכולות שבכל משתתף, ולתת לו את הסביבה והמעטפת הכי נכונה כדי להגשים אותן. שהתוכנית תגדל ותגדל, אבל עדיין תצליחו לשמור על האווירה החמה והמשפחתית שכל כך מאפיינת את רואים רחוק. לתוכנית רואים רחוק הנפלאה שלנו, אנחנו רוצות לאחל מכל הלב שנמשיך להתרגש כל פעם מחדש, לכוון גבוה ולרוץ למרחקים ארוכים וליהנות מכל רגע ורגע. המון מזל טוב ואהבה. אני מאחל לרואים רחוק שתמשיך להיות כזה בית מדהים לחיילים שלה, למפקדים, לצוות, לכולם. בשביל זה המקום מדהים ממש להיות בו, מקום שאפשר להיות אנחנו וגם אפשר לצמוח ולגדול, ואני מאחל להמשיך את זה ושנלך ונגדל, והרבה מזל טוב. מאחלת לתוכנית עוד שנים רבות של הרבה מועמדים ומועמדות מתאימים, איכותיים, ושירוצו איתנו למרחקים ארוכים. אני מאחל לתוכנית שתהיה מוצלחת כל הזמן, שהתלמידים ישתוררו פה סביבי, וזה לי שמח. המון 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 שנים רבות של עשייה ואתגרים, והמשך של גדילה מואצת וטובה ואיכותית, ושנים של פעילות משותפת, וחניכים שהופכים לחיילים והופכים לעובדים, ושנמשיך ליהנות. פתחות צמיחה והצלחה. ולשמור על האנשים הטובים, המקצועיות והעשייה, שמחה לקחת חלק בתוכנית המדהימה הזאת. חלים לתוכנית רואים רחוק. המשך עשייה מבורכת ומשמעותית. שתתפתחו לכיוונים מגוונים, יצירתיים ונוספים בכל תחומי החיים. שלא תהיו מיוחדים, שעצם קיומכם ופועלכם יהיה ברור מאליו. ומתוקצב בהתאם. מעריכים מאוד את שיתוף הפעולה הפורה וההתמודדות המשותפת בארבע השנים שם יחד. את הליווי השוטף, את הייעוץ המקצועי והאוזן הקשבת. מודים גם על הקשיים שלפעמים עולים. כמו התמודדות עם נשק לא חוקי. או בעיות סמים קלים. קונצרטה, ולתפארת החברה בישראל. יש איזשהו קסם בתוכנית, קסם של משהו שקורה כאן, החיילים, המפקדים, אנשי המקצוע, ונוצר איזשהו קסם, אנחנו לא בדיוק יודעים איך, אבל אנחנו מאוד מאחלים שהקסם יימשך להרבה הרבה זמן. Game by game.